להורי יש שני בתים. כתבה ריקי זקן. להורי יש שני בתים. ומדוע שניים? אתם לבטח שואלים. פעם גם להורי היה בית אחד. בית שמח ונחמד. אבא של הורי עבר לבית אחר. אמא ואבא עברו משבר. נו, משבר, זה כשכועסים ומפסיקים לדבר. מין מצב לא נעים, לעתים נתקלים בו המבוגרים. כעת להורי יש שני בתים. האם זה טוב? אתם לבטח שואלים. הורי לא אוהב ששואלים. הורי לא סיפר, הוא הרגיש מעט אחר. לבד צריך להסתדר. לבדו חיפש תשובה וסיפר לכולם, יש לי הכל כי יש לי אהבה. ויש לו חלום שאבא ואמא יחזרו להיות יחד היום.